היום הזה אנחנו ממשיכים, אהוד ברק עושה זאת שוב, עוד אמירה שמעודדת לכאורה, קריאה לסירוב פקודה של קציני צה"ל ואנשי שב"כ, הוא גם משווה את ישראל למשטר האפרטהייד בדרום אפריקה על הדרך. הפעם דברים שאומר ברק בפני חניכי המכינה הקדם צבאית תבור שבנצרת עילית. ואני חוזר לעניין של מפקדי צה"ל, על פי החוק הישראלי, חלק מהפקודות שהם עלולים לקבל, הקצינים בשטח ואנשי השב"כ בשטח, עלול להתנוסף מעליהם דגל שחור. אנחנו יודעים, אנחנו ראינו את זה מקרוב, היינו חברים של הדרום אפריקאים הרבה לפני שנהיינו חברים של מנדלה. וראינו בדיוק מה קורה, איך צריך לעצום את העיניים. מקרה ליאור עזריה הוא מקרה קל מול מה שמחכה בהמשך הדרך. ולכן ימצאו מצבים שבהם קצינים יקבלו ואנשי שב"כ יקבלו פקודות שהן בלתי חוקיות בעליל. והפקודות האלה על פי החוק הישראלי הם לא רשאים לסרב להם, הם חייבים לסרב להם. מאיש בלבל הזה, במעמד הזה, ראש ממשלה לשעבר, רמטכ"ל לשעבר, היה לי ברור שהשיחה תלך למקומות של ציונות, ממלכתיות, דחיפה לשירות משמעותי, והתפלאתי מאוד למצוא את עצמי בשיחה שעוסקת בסרבנות אידיאולוגית, בטח על רקע הדברים ביום ראשון. אני יצאתי מהשיחה הזו חיוור, מאוכזב מאוד, ובאמת זה מצער. אלוף משנה במילואים ארז וינר, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. לשעבר עוזר הרמטכ"ל, איך אתה מפרש את הדברים האלה של אהוד ברק? אני לא רופא ולא לא רופא נפש, אבל אולי יותר מדי שעות במטוסים באוויר. זה אמירות לא ברורות, לא הגיוניות, לא נשענות על שום מצע עובדתי, לא היסטורי, לא עכשווי, וגם אם אני מנסה לרדת לעומק מחשבתו המורכבת, איזה פקודות? מה, יורו להם לירות באנשים חפים מפשע? הוא גם מזכיר את אלאור עזריה, הוא מזכיר את דרום אפריקה. פשוט הזוי. לפני שננתח את הדברים בכל זאת על המעמד הזה, שהדברים האלה צריך לנו לזכור, נאמרים הפעם בפני חניכים של מכינה קדם צבאית. כלומר, אנחנו מדברים על נערים שיושבים מולו ושומעים את הדברים האלה. תראה, לצערי, האמירה הקודמת הייתה באיזה פסטיבל בננות בבקעת הירדן. אני חושב שזה, הוא מנהל את הקמפיין שלו, פעם זה בטוויטר, פעם זה בציוץ כזה או אחר, ופעם זה בפורום שיש מולו מצלמה. וזה באמת לא מתאים ולא ראוי. אני מרצה לא פעם בפני אותם חניכי מכינות, ולא משנה מה דעתך ומה עמדתך, כשאתה בא להרצות בפני החבר'ה האלה שמחר הולכים, מה שנקרא, להיות אלה שיישאו את האלונקה בתורם, אתה צריך, כמו שאמר ראש המכינה, בצורה מאוד נכונה, אתה צריך לתת להם את הציונות, את אהבת הארץ, את השליחות, לדרבן, לספר. אתה יכול לספר מהרקע שלך, מהמורשת שלך, מההיסטוריה שלך, אבל העניין הזה של השיח פוליטי, שהוא בכלל לא ללבל שלהם, הוא לא מתאים, הוא לא רלוונטי. הוא מיותר. לא, אתה אומר, אוקיי, אז לגיטימי שבן אדם מנקודת המבט של אהוד ברק ירצה להעביר באיזושהי דרך את הביקורת שיש בתוכו על תפקוד הממשלה, אבל הקשר הזה שהוא מתעקש לעשות פעם אחר פעם לעניין סירוב פקודה ולגרור בעצם את המפקדים במדים וגם את אנשי השב"כ אנחנו שומעים לתוך הדבר הזה. כן, וגם לצערי הרב מאוד, אותו תרגיל פוליטי מבית היוצר של סיירת מטכ"ל, של הסיפור הזה עם הפגישה המתוזמנת עם הרמטכ"ל, ולגרור אותו אליו, ואחרי זה לא יודע מי ומה, וגם להוציא את זה החוצה בצורה כזאת, אחרי זה חבל מאוד שכך, כי מימין, משמאל, אנחנו צריכים לראות בסוף את הצבא שלנו, את כוחות הביטחון, את אותם אלה שאמונים על המלאכה החשובה, ולא משנה מה עמדתך הפוליטית, צריך להשאיר אותם מחוץ למשחק. לא שאין להם דעות פוליטיות, אבל באמת, אני חושב שאם תסתכל על 70 שנות, הצבא הזה, נשים אולי בצד את סיפורי אלטלנה וכדומה, הצבא הזה היה בקונצנזוס ופעל מקשיים מכאן ומכאן, ולא צריך, אפשר להזכיר פה רק את סיפור ההתנתקות, עם כל גם ההפחדות התקשורתיות הגדולות של סירובי פקודה המוניים, ונגמר בפלוק. שגם אז אתה אומר, אם אתה נותן לרגע ובצדק את הדוגמה הזו של החלטה של המחליטים, של מעצבי המדיניות כאן בישראל, החלטה שהיא נתונה במחלוקת מאוד גדולה, ואנחנו זוכרים את אותה סערה באותה עת, הנה גם ברגע הזה אתה אומר, לא ראינו סירוב פקודה. לא ראינו סירוב פקודה. מי שפיקד על הביצוע הנסיגה בעזה, האלוף במילואים גרשון הכהן, התבטא אחרי שהוא כבר בלי מדים, והוא יכול להתבטא בצורה נכונה, על עמדותיו ודעותיו הפוליטיות, והוא אמר אותם כבר אז במקומות הנכונים והראויים, אבל כלפי חוץ, הוא הכין את הכוח, הוא פיקד על הכוח, הוא ביצע את המשימה בצורה
אולי יותר מדי טובה, אבל לא ראינו שום... הזכרת קודם לכן את אותו מפגש שהיה לאהוד ברק עם הרמטכ"ל יממה לפני שהוא אמר את הדברים בפעם הקודמת באותו פסטיבל בננות, ואני רוצה לשאול אותך אם שגה הרמטכ"ל בעצם קיום הפקודה הזו, שמצד אחד הוא רוצה להתייעץ עם איש בעל ניסיון כמו אהוד ברק, ואנחנו לא מטילים לרגע ספק בתרומה שלו לביטחון ישראל, אבל מצד שני, האיש באמת בקמפיין פוליטי מאוד חזק. תראה, אני לא, העניין פה זה לא שגה, לא שגה. המנהג הזה, שהוא ארוך ימים ושנים של להתייעץ, ולא רק להתייעץ, לפעמים גם לדבר, לתדרך, אותם אנשים הרי בסוף שגרירים שלנו בארץ ובעולם. ואתה רוצה שהרמטכ"לים לשעבר, אנשים כאלה בכירים, ידעו גם מה הם אומרים, מה הם מדברים. לכן הפגישות האלה קורות בזמנו, כשאני שימשתי כעוזרו של גבי אשכנזי, הייתה תקופה שהרב אלוף במילואים, זיכרונו לברכה, אמנון ליפקין שחק, כן. לא חש בטוב, היה כבר אז כבר חולה. וביקש בתחת מהפגישות לקיים אצלו בבית ולא בקריה או בלשכת הרמטכ"ל. והרמטכ"ל דאז נסע אליו ובא אליו, רק שמה לעשות, זה אדם אחר וזה עולם אחר. הפגישה הזאת לא הפכה להיות כלי ניגוח פוליטי, כך שעצם הפגישה אין את הבעיה. חבל שככה מתנהגים. אלוף משנה במילואים ארז וינר, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה רבה.